וכל מה שרציתי לתקן, זה את המערכת יחסים שלי עם הילדה שלי, כי זה מה שחשוב לי, שיהיה לי איתה, שיהיה לנו כיף ביחד וטוב. היי, קוראים לי דקלה לייזרין, אני נשואה לאלעד, אימא לגלי, בת 3, ודור, בן שנה. ביתי הבכורה הגיעה למה שנקרא Terrible 2, בגיל מאוד צעיר, פשוט מה שקרה זה שאני הבנתי על עצמי שהתגובות שלי הן לא משנות את הסיטואציה. לא משנה כמה קראתי וכמה חיפשתי, ואני אימא מאוד שאוהבת להתעניין. אתה מנסה להגיע לילד שלך, קודם כל כדי לעזור לו וללמד אותו להירגע, זה קודם כל. ומתוך המידע שלי ידעתי שזה מאוד מאוד חשוב ללמד ילד להירגע, ובתוך כל הדבר הזה של הניסיונות שלי להגיע לילדה, גם המערכת יחסים שלי איתה קצת הייתה חורה בסופו של דבר, וכל מה שרציתי לתקן זה את המערכת יחסים שלי עם הילדה שלי, כי זה מה שחשוב לי, שיהיה לי איתה, שיהיה לנו כיף ביחד וטוב, וגם שהיא תדע שאני אימא והמורות שלי חשובה. אני ראיתי את ענת בהרצאה על שינה. חברה סחבה אותי, אמרתי, אין לי כוח, סחבה אותי. והיה משהו בתוך האישה היפה וחזקה שהיה בזה המון רוך ואיזושהי גמישות. יש בתוך הדבר הזה שנקרא הדרכות הורים, יש חוקים, יש כללים, ההורים צריכים לעשות עבודה, והיא גם ראתה בתוך קהל מלא בנשים את הפרט, את האימא שהיא ככה ואת האימא הזאת שהיא ככה, וזה משך אותי וזה קנה אותי. ומשם עברתי כמובן לתהליך אישי, אחרי איזה חודשיים, משהו כזה. הרמתי לטלפון, ישבנו, היא סיפרה לי על עצמה, היא שאלה אותי שאלות, אני סיפרתי על הילדה באופן כזה או אחר, היא הסבירה לי מאוד מאוד במדויק מה עובר על הילדה שלי, איך אני יכולה להגיע אליה, איך אני יכולה לתקן את הסיטואציה, וזה פשוט היה, זה כמו קסם. זאת אומרת, לנשום רגע, להיזכר בנקודות הממש קטנות האלה, שהיא העבירה אליי, וזה היה פלאים. תוך שבועיים זה היה שמיים בארץ. ילדה שמתקשרת איתי, שאני מצליחה לתקשר איתה, שבסיטואציות הקשות מאוד שלה, הנפשיות, אני מצליחה להגיע אליה, וכך גם המערכת יחסים שלי איתה. השתפרה, לא רבנו, זה גיל כזה שאתה מרגיש שיש לך כל היום התנגדויות, שאתם כל היום מתנגדים אחד לשני, אתה והילד או הילדה שלך. ופשוט בכמה מילים פשוטות, עם דרך נורא נכונה, הכל השתנה, זה היה מדהים. אנחנו אימהות שמוצפות במידע. אוקיי? ערימות של מידע, ערימות של חוקים, זרמים בזה. לי מה שהיה חסר כשהתחלתי לקרוא ולהיות מודעת, זה את הפרמטר של הדינמיקה בבית. זאת אומרת שכל בית מתנהל אחרת, אופי של אימא הוא שונה, אופי של אבא הוא שונה, שעות עבודה, לחץ, לא לחץ. וענת מכניסה את הפרמטר הזה לליווי שלה. היא לא אומרת, אוקיי, בוא נעשה ייעוץ שינה כזה או אחר, כי זה החוקים ויאללה, תתקדמו לטובת זה, ואז אל תשנו בלילה, אל תעבדו, אל תזה, האבא צריך. כאילו אם בעלי חוזר מאוחר מהעבודה, והילדה מסרבת ללכת לישון כי הוא חזר מהעבודה, היא מכניסה את זה כפרמטר, ונותנת לנו את האפשרות כן למשוך קצת את השינה שלה, כדי שהיא כן תהיה קצת עם אבא שלה, ולא 7:30 הולכים לישון, אוי ובוי. יש פרמטר של אנושיות בתוך הדבר הזה, ואני חושבת שזה מה שהיה חסר לי כשקראתי. אם התגובות שלי כאימא לא עובדות, אוקיי, זאת אומרת, הילדה שלי עושה משהו, אני מגיבה, המצב לא משתנה, אוקיי? אז אני אשלם למישהי כמה מאות שקלים, אוקיי? ואתקן את זה, כי זה כזה פשוט, אוקיי? וזה משנה את כל האווירה בבית, ואת כל האווירה של המערכת יחסים שלי עם הילדים שלי, וזה שווה את זה, זה שווה הכל.